ב-29 בדצמבר 2022 נפטר אדסון ארנטס דו נסימנטו, או כפי שאתם מכירים אותו, פלה. פלה נולד באוקטובר 1940 בטרס קורקוס ברזיל, והוא הסופרסטאר הראשון בכדורגל העולמי. גם חיובי מסי, רונלדו ומרדונה יסכימו שהוא בדיון על הכדורגלן הטוב ביותר אי פעם, ואם אתם לא חושבים ככה, תצפו בסרטון עד הסוף. אז לציון יום פטירתו, הנה הסיפור על עלייתו ונפילתו של הפנינה השחורה. פלא. בחרתי לחלק את הסרטון בקפיצות של ארבע שנים לפי אליפות העולם, המונדיאל, אולי הטורניר שהכי מאפיין את פלא. ונתחיל עם נעוריו. מונדיאל 1950 הוא המונדיאל הראשון מזה 12 שנה בגלל מלחמת העולם השנייה. ברזיל מארחת את הטורניר ומגיעה לגמר בו מפסידה 2-1 לאורוגוואי. בתקופה זאת אדצון בן התשע דוחף בגדים ונייר עיתון לתוך גרביים משומשות כדי לשחק כדורגל, משחקים שהנבחרת הוא וחבריו מסתובבים בעיר ומחפשים רדיו שיוכלו לה לאחר ההפסד, אביו, דונדיניו, שהיה בעצמו שחקן כדורגל, מתנחם בזרועות אדסון הקטן, שמבטיח לו, אל תדאג אבא, אני אביא לך את הגביע. אמו, דרך אגב, פחות התלהבה מהרעיון, והפצירה בו שיפסיק לשחק כדורגל. היא לא רצתה שיוסיים כמו אביו, שחקן עבר פצוע. באותה תקופה גם דבק בו השם פלא, אחרי שהגה לא נכון את השם של שוער וסקו דה גמא, בילה. מונדיאל 1954 בשוויץ, בארבע שנים שחלפו, משפחתו עברה לבורו, עיירה קטנה קרובה למקום הולדתו. פלא מתחיל לשחק בקבוצה המקומית, בורו אתלטיקו קלאב. הוא מוביל את המועדון הקטן לשתי אליפויות מחוזיות, ובמקביל מגלה את כדורגל האולמות, שם הוא משחק עם הבוגרים ומביא אליפות לקבוצה המקומית. כדורגל האולמות היה ענף חדש יחס בברזיל ולא היו ליגות נוער. בגלל זה, בגיל 14 כבר הוא שיחק עם בוגרים. בראיונות הוא סיפר על הית הטורניר דרך אגב ברזיל עולה ראשונה מהבית שלה ומפסידה 4-2 להונגריה ברבע הגמר. מונדיאל 1958 בשוודיה ופלא נבחר לייצג את נבחרת ברזיל. הוא השחקן הצעיר ביותר אי פעם שהשתתף במשחקים. שיא שהוא מחזיק גם היום. אבל לפני כן פלא מגיע כבר אחרי שנתיים שהוא משחק בבוגרים של סנטוס. הוא פתח בהרכב כבר בגיל 16 והפך לכובש המצטיין של הליגה. בהמשך הוא יעשה את זה עוד תשע פעמים. בשני המשחקים הראשונים פלא לא שותף בגלל איזושהי פציעת ברך שהייתה לו, אך במשחק השלישי הוא שותף. בהמשך הוא כבש שער אחד ברבע הגמר, שלושה שער בחצי הגמר ועוד שני שערים בגמר. סך הכל שישה שערים בארבעה משחקים. ובכך הוא קיים את הבטחתו לאביב, והביא את המונדיאל הראשון לברזיל. לאחר המשחקים פלא נהיה כוכב ענק ומצ'סטר יונייטד, רעל מדריד, ברצלונה, מילה, נפולי ועוד קבוצות ניסו להחתים אותו, אבל הוא מעולם לא ר מונדיאל 1962 בצ'ילה כנראה ייזכר כאחד המונדיאלים האלימים ביותר בתולדות הטורניר. במיוחד בגלל משחקים כמו הקרב על סנטיאגו, בו לחמו המארחת צ'ילה מול איטליה. אל הטורניר הגיע פלא בין ה-21 שכבר אין ספק שהוא השחקן הכי טוב בעולם, והרבה מהאלימות הופנתה כדי לעצור אותו. במשחק הראשון מול מקסיקו פלא בישל את השער הראשון וכבש את השני בניצחון 2-0. אבל כבר במשחק השני מול צ'כוסלובקיה, הוא נפצע בשרירי המפסעה כאשר הוא ובכל זאת, בסופו של דבר, ברזיל זכתה בטורניר, הרבה בזכות מחליפו, המרידו, ששיחק מצוין. באותה תקופה, דרך אגב, פיפה העניקה מדליות רק למי ששיחק בגמר עצמו. בגלל זה, פלא קיבל את המדליה רק רטרואקטיבית ב-2007. בחלק הפנימי של הירך קיימת קבוצת שרירים הנקראים השרירים המקרבים, או שרירי המפסעה. השרירים האלה אחראים לתנועה פנימה של הערך לכיוון הערך הנגדית. כאשר שמתיחה חזקה, עלולים להיקרע באזור השריר או הגיד. השרירים האלה רגישים במיוחד כי הם ארוכים ודקים מאוד, ולכן בתנועות קיצוניות כמו שינוי כיוון או מתיחה חזקה יכול להיווצר קרעים באזור. מהתקופה הזאת אין הרבה מידע על הפציעה, אנחנו לא יודעים את גודל הקרע שהיה לו ואת מיקום הקרע, שני הגורמים הכי חשובים להעריך את מידת הפגיעה. הפציעה הזאת נעה בין קרע מלא של הגיד, מצב שמחייב ניתוח ושיקום של חצי שנה ואפילו יותר, לבין קרע קטן במרכז השריר, מצב שמחייב שיקום של מספר שבועות בלבד. 21% מהפציעות בכדורגל הן פציעות מפסעה, שכאשר רק 15% מהן מוגדרות פציעות קלות, כלומר שהן שלושה שבועות ופחות של היעדרות. אבל בואו נחזור לפלא. מונדיאל 1966 באנגליה הוא המונדיאל הראשון בו ישודרו משחקים חיים בלוויין ברחבי העולם. הטורניר עצמו ייזכר כעוד טורניר קשוח ואלים, כאשר כמובן פלא שוב פעם במרכז העניינים. ברזיל מגיעה לטורניר כפייבוריטית עם הרכב מאוד חזק, שכמובן בראשם פלא. הוא מגיע אחרי תשע עונות רצופות, בהם הוא מלך השערים בליגה הברזילאית. המשחק הראשון של ברזיל מול בוגרי היה קשוח מאוד, אבל פלא כובש בביתה חופשית, ובכך הופך לשחקן הראשון שכובש בשלושה מונדיאלים רצוף. כתוצאה מהמשחק הקשוח של הבולגרים, פלא נפצע, וה פלא עולה פצוע, והמשחק הקשוח של הפורטוגלים מחמיר את הפציעה שלו. במהלך המשחק ג'והאמורייס עושה עבירה מאוד קשה על פלא ולא מורחק. טעות שלימים שופט המשחק יתחרט עליה. ובאותה תקופה החוקה לא אפשרה חילופים, לכן פלא המשיך לשחק פצוע וצולע. ברזיל הפסידה ולאחר ההפסד פלא נשבע שלא ישחק יותר בטורניר. החלטה שלימים הוא יתחרט עליה. מונדיאל 1970 במקסיקו וברזיל מעמידה קבוצה חזקה מאוד. קבוצה שמכונה הקבוצה הטובה ביותר בכל הזמנים. רק שהפעם הם עומדים בכל הסופרלטיבים. פלא עצמו מגיע אחרי עונה מעולה בה הוא קבע 38 שערים ב-37 משחקים. הברזילאים מנצחים את כל המשחקים בצורה מרשימה כאשר הם עוברים את הקבוצות החזקות ביותר. אנגליה בבתים, אורוגוואי בחצי הגמר ואיטליה בגמר. פלה כובש ארבעה שערים, מבשל חמישה, ונבחר לשחקן המצטיין של הטורניר. המשחקים שברו שיא-8 צפיות בכל העולם, ולאחר הניצחון השלישי של ברזיל במונדיאל, הם מקבלים את הגביע באופן קבוע. למונדיאל 1974, שהתקיים במערב גרמניה, פלה כבר לא הגיע. אחרי עונתו ה-19 במדי סנטוס, הוא חצי פורש. כלומר, הוא כבר לא ממש משחק בקבוצה, אבל כן מגיע מדי פעם למשחקים רשמיים. סך הכל פלה כבש 643 שערים ב-653 משחקים. שיא מועדונים עד מסי. בשנת 2020 הוא שבר את הסיק, שכיום עומד על 672 שערים ל-778 משחקים. דרך אגב, יחס השערים של פלא הוא 0.98 שערים למשחק, של מסי רק 0.86. בשנת 1975, שנה אחרי החצי פרישה שלו, הוא פעם ראשונה יוצא לשחק מחוץ למדי סנטוס או נבחרת ברזיל, בניו יורק קוסמוס. הטירוף סיפלה בארצות הברית כל כך גדול שבהופעתו הראשונה בפומבי בבוסטון הוא נדרס על ידי האמנים והיה צריך לצאת באלונקה כי הוא נפצע. פלני היה המיליונאי הראשון בכדורגל העולמי וחתימתו בארצות הברית פותחת את הדלתות לבקנברו ויוהאן קרויף שהגיעו אחר כך ומסי היום. המשחקים שלו שברו שיאי צפיות בכדורגל בארצות הברית ואחרי שלוש שנות בקוסמוס הוא הביא אותם לשתי אליפויות עד שפרש לבסוף סופית ב-1977. סגנון המשחק הייחודי שלו, שמערב טכניקה, מהירות וכוח, עשה אותו הרבה יותר מחלוץ מעולה. וברשימת מובילי הסיסטים העולמית הוא נמצא מעל אגדות מרכז שדה כמו ריין גיגס ופיגו עם 369 בישולים. ואומנם הוא היה מטר 73 בלבד, אבל ראיית המשחק המעולה שלו והאטלטיות הביאה אותו למקום שלישי ברשימת הנוגחים בכל הזמנים עם 124 שערים. מעל נוגחים מעולים והרבה יותר גבוהים ממנו, כמו זלטן אברהימוביץ', מג'וקיץ' ורוברט לבנדובסקי. פלאי זכה גם כמנהיג, ספורטאי הגון ודוגמה למקצועיות. אחת התמונות האיקוניות שלו היא עם בובי מור, אחרי שנבחרת ברזיל הדיחה את נבחרת אנגליה ב-1970. בתמונה הצמד מחליפים חולצות עם חיוך. בלי התרברות, בלי שמחה לעד, רק ספורט מקצועי. בשנת 2012 הוא עבר ניתוח בערך, ומאז מצבו הבריאותי הידרדר. בעשר השנים הבאות הוא ייכנס וייצא מבתי חולים עד פטירתו בגיל 82, ב-29 לדצמבר 2020, בגלל סיבוכים של סרטן במעי הגס. סרטן הוא שם כללי למחלות שונות בהם תאי הגוף מתחלקים בצורה בלתי מבוקרת. הגוף מורכב מהמון סוגי תאים והוא אינו סטטי, כלומר, בכל יום מתים תאים ישנים ונוצרים תאים חדשים. מחלת הסרטן גורמת למצב בו התאים ממשיכים להתחלק גם שאין צורך, וככה נוצר גידול. ישנם שני סוגים של גידולים. גידול שפיר, שהוא לא הורס את הרקמה ממנו הוא נוצר והוא לא עובר לרקמות אחרות, וגידול סרטני, גידול ממאיר, שהוא פשוט הורס את הרקמה. סרטן המעי הגס כולל גידולים במעי הגס עצמו, בתוספתן וברקטום, והיא אחת ממחלות הסרטן הנפוצות והקטלניות ביותר בישראל. לעיתים קרובות החולה לא הרגיש שום סימנים למחלה, ולכן חשוב מאוד לעשות בדיקות תקופתיות לגילוי המחלה. בישראל, סרטן המעי הגס הוא השני בשכיחותו אחרי סרטן השד, ומדי שנה מתגלים סביב 3,500 חולים חדשים. לאחר פטירתו של פלא ברזילי טבלה שלושה ימים, דגלי פיפ"א הורדו, ובהמון איצטדיונים ברחבי העולם הוקירו את מפעל חי Join us in a moment's applause to this footballing legend, the man who made our sport what it is today, by the custodians of a football great. מסע ההלוויה של הברזילאי נערך יומיים ובזמן הזה 230 אלף אוהדים ומעריצים הגיעו לבקר את ארונו. פלאה כל כך כישרוני שהוא גרם להפסקת אש באמצע מלחמה. בשנת 1967 סנטוס עשתה מסע משחקים ברחבי העולם כדי שכולם יראו את הפלא. פלא. סליחה. ב-26 לינואר הגיעו קבוצתו לא לשחק נגד נבחרת ניגריה, בניגריה. באותה תקופה הייתה מלחמת אזרחים מאוד קשה בניגריה, אבל שני הצדדים הסכימו להפסקת אש של 48 שעות, כדי לדאוג לביטחונו של הפנינה השחורה, וכמובן לצפות במשחק. לאור חקרייה הפלא זכה בהמון תארים קבוצתיים ואישיים, הנה העיקריים בהם. זכייה בשלושה מונדיאלים, היחיד אי פעם. שחקן מצטיין במונדיאל 1970. פרס שחקן הצעיר של המונדיאל ב-19 מלך השערים עשר פעמים בליגה הברזילאית, יחס של 0.98 שערים למשחק במדי סנטוס, יחס של 0.84 שערים במדי נבחרת ברזיל, כדורגלן המאה של פיפ"א ביחד עם ארדונה, כדור הזהב שבע פעמים, והוא ציין עם 1,279 שערים ב-1,363 משחקים. ב-1 לאוקטובר 1977 פלא עלה לשחק את משחק הכדורגל האחרון שלו. זה היה משחק ראווה בין קבוצתו ניו יורק קוסמוס, לקבוצה בה הוא שיחק 19 שנים, סנטוס. כל 82,500 הכרטיסים באצטדיון הג'יינטס בניו יורק נמכרו, והמשחק שודר בכל רחבי העולם. ביציע ישב אביו של פלא. לא הבטיח לפני 27 שנים שיביא לו את גביע העולם. והוא קיים. במחווה מרגש שיחק פלא במחצית הראשונה במדי קוסמוס, ובמחצית השנייה במדי סנטוס. הקוסמוס ניצחו 2-1 כאשר פלא בקיע את שערו האחרון בביתה חופשית. במהלך המחצית השנייה החל לרדת גשם, מה שגרם לעיתונים לכתוב למחרת, גם השמיים בחו. יהי זכרו ברוך. את הסרטון הזה ביקש, יותר נכון דרש, איתי האחיין שלי, ואם גם לכם יש רעיונות לכתבות, מוזמנים לכתוב לי בתגובות. בהצלחה.